בוקר טוב, השעה 4:15 ואנחנו מתכוננים לכדור פורח. אלה קמה כמו נמרה בשעה המוקדמת, למרות שהלכה לישון מאוד מאוחר בשעה 10 בערך? כן, 10:30. כן, זה החלקים של הכדור הפורח. פה אנחנו נהיה בתוך הסל הזה. אנחנו עוד מעט מתחילים בתהליך ניפוח הבלון, זה לוקח רבע שעה. בזמן הניפוח אנחנו מבקשים לא להיות באזור הזה של הסל ואחריו. אפשר להסתובב מסביב ולהתרשם, זה נחמד, ואז הבלון עולה. ואז אני עורך כמה בדיקות ואז מזמין אתכם להתקרב. אתם עומדים לפני הסל 3-4 מטרים ומחליפים עוד כמה מילים. התחלנו? איזה זמר גרוע אני? לא, לא, אין דבר, בנסיבות הקיימות הוא בסדר. גבעת המורה. הנה עוד אחד, אמרי. אנחנו מעל מושב בלפוריה. דבורים פה ועושות את הדבש. הן הולכות לשדה ולוקחות סוף מכל העצים שפה. 7 שנים. נכון, ואז יורד גשם. זה התבור בתוך הענן. זה גבעת המורה מלמעלה. וזה קלדרה. זה משהו אחר. איך אתה עושה את זה? מושך את החבל השחור. מסעדה אתה יכול לפתוח, מסתובבת. אני רואה פה בעולם. שמפניה בסיום הטיסה. זה מסורת עתיקה שהתחילה ממש עם תחילתם של הכדורים פורחים. זה יין מבעבע כאמור, כשר למהדרין. לסבא? עכשיו, הלאה זה ש... מתחיל 11.